שלי מפה ועד חול, כי רצה שמועה שאין אחד בשכונה שלא בתנועה. אני אשאר את המורלים בעל פה, מרים אל תגיד אני לא בא לכם. בוא נאמר אמן שכולם מוזמנים להנות, לשנות, לתקן, ואם אני לא בבית אז כן אני בא. רצה שמועה בכל העיר, אלא כן כולם זורמים אחרי בית ספר, כל החברים באים, אז יאללה נתארגן וצל הדרך. לקחתי את הסוף ועל החגיגה חצי שעה בפעולה עם הקבוצה שלי בקן, כן, אני בקן.